שלום, אז אנחנו הגענו פה למחבור הראשי של יחיא סנוואר. פה הוא ומשפחתו והשותפים שלו לפשעים התחברו בתקופה האחרונה. אנחנו בימים האחרונים פשטנו לאיתור הזה. יכולים לראות פה מה נמצא פה בתת קרקע. כאן מימין יש פה את אחד מדי השירותים, שבנו לעצמם פה בתת הקרקע. חלל אחד, פה חלל נוסף. תמשיך אחריי, תמשיך פה, יש פה מטבח עם מצטיידות לתקופה ארוכה שנערכו עליה. ואפשר לראות גם שקים של אונר"א, שארגון שאמור לסייע פה לאזרחים. תמשיך פה במסדרון הראשי, החדר הבא היה חלל שבו המאבטחים שלו של יחיא סנוואר שמרו עליו, עם נשקים, תחמושת, מטענים, עוד הרבה אמל"ח ששמנו בצד. ונתקדם לחדר האחרון, החדר של כמובן הבכיר של סנוואר, יושב לו פה בחדר המפואר שלו. הכל נותר פה, הם פרחו, שמעו צה"ל מתקרב אליהם, אותנו מתקרבים אליהם, ידעו שאנחנו באים ופרחו. פה כספת שפרצנו ומצאנו פה מיליוני שקלים ודולרים בתוך הכספת ועוד כספים שמפוזרים פה בחוץ. הוא חי פה בצורה טובה עם כל המיליונים שלו, בזמן שהאזרחים פה למעלה חיים בעוני וגובים ברעב. ככה הוא חי, אנחנו מבינים שהוא נמלט מפה והשאיר לפחות חלק מהמיליונים שלו מאחוריו.